אנחנו שמחים לארח את כנס הצמיחה השני שלנו. הצלחנו לאסוף את המנכ"לים המצטיינים של חברות הצמיחה בישראל. ישראל מצמיחה חברות משמעותיות הרבה יותר ממה שראינו בעבר. הטרנד הזה מאפשר לבנות חברות לשלב הרבה הרבה יותר מתקדם. בשנת 2017 היו 71 סבבי גיוס של חברות צמיחה, מתוכם 52 סבבי גיוס של מעל ל-30 מיליון דולר, וחברות הצמיחה בארץ ממשיכות לגדול וימשיכו. מבחינתי, אני חושב שהחלק הכי מרגש זה ההתלהבות שיש לאנשים לבוא לאירוע שהוא סביב תוכן של התעשייה שמנסה לבוא ולראות איך אנחנו יכולים לעזור אחד לשני ומה אנחנו יכולים לגדול אחד מהניסיון וההצלחות ובעיקר הטעויות של השני. אני כן חושב שזה גם נכון לחברות שלנו. אני חושב שהיתרון התחרותי שלנו בתור ישראלים זה כאן.